שמי אוריאל וולך, אני מייסד חברת וויפלי. אנחנו יצאנו לעולם עם מרכזייה בשם EasySwitch. מרכזת הענן של וויפלי, הדבר המיוחד, שיושבת בענן. אבל מצד שני, היא מאפשרת לנו ליהנות מכל הפונקציות של כל מרכזייה, וגם פונקציות מתקדמות, בעצם למעשה בחינם. ואני אסביר עכשיו מה אפשר לעשות עם המרכזייה הזאת. הדבר הבסיסי ביותר, אפשר לחבר אליה שלוחות. את הטלפונים IP, הן יכולות להיות על טלפון כמו אייפון, כאשר אנחנו מורידים אפליקציה ומחברים אותה למרכזייה. בעצם אנחנו יודעים לחבר ולדבר בין השלוחות. זאת שלוחה 261. אני יכול לדבר ממנה בצורה פשוטה, אני יכול לנתק. אני גם יכול מפה להתקשר לשלוחה 201. ומראים מאיפה מגיעה השלוחה, אנחנו מדברים. הדבר המיוחד הזה שאנחנו יכולים לחבר שלוחות בכל מקום בעולם, הוא מאפשר לנו לדבר בחינם. זאת אומרת, יש לי פה שלוחה, יש לנו שלוחה בהמשך השולחנות בתוך המשרדים שלנו. יש לנו גם שלוחות שיושבות במקומות אחרים, כמו בבית שלי, או כמו בבית של חמותי, וגם שלוחות שיושבות בחוץ לארץ. אין זה משנה. השלוחות מחוברות למרכזייה דרך האינטרנט, וכל השיחות שבתוך השלוחות הן בחינם. בנוסף, אנחנו יכולים לחבר אינטרקום בבית, או אינטרקום במשרד, וגם וידאו אינטרקום, כי מרכזייה גם תומכת בוידאו. זה נשמע מסובך, אבל ככל שנתרגל לטכנולוגיות החדשות, יהיה לנו יותר פשוט. מה עוד אנחנו יכולים לעשות? אנחנו יכולים לנייד את המספר טלפון הקיים שלנו. איך עושים זאת? דרך האתר של וויפלי, מורידים טופס, ניוד מספר, ממלאים את הפרטים, שולחים אותו אלינו, ובהתאם להנחיות משרד התקשורת, הקו הזה מנויד למרכזייה של וויפלי. עוד דבר אחר שאפשר לעשות, והוא ייחודי, אנחנו יכולים, מתוך מאגר של אלפי מספרי טלפון הקיימים בוויפלי, לבחור את המספר טלפון חדש נוסף. אנחנו יכולים לכל שלוחה, אם אנחנו רוצים, לשייך למספר טלפון, ואנחנו גם יכולים על מספר טלפון אחד לדבר 5 שיחות, או 10 שיחות, או 20 שיחות בו זמנית. דבר נוסף, בקלות אפשר לקבוע נוהלי קבלת שיחה, נוהלי קבלת שיחה בזמן שאני מדבר, למשל, אם הטלפון שלי תפוס, לאן השיחה תגיע? אם תגיע לוויסמייל, אם תגיע לטלפון אחר, לשלוחה אחרת, לקבוצת שלוחות, כל זה בכינפוג פשוט באמצעות הממשק שלנו. עוד דבר שאפשר לעשות, יש לנו בממשק חייגן, ואפשר גם מהמרכזייה להוציא שיחת טלפון. ויש לנו אפילו, בממשק יש לנו SMS, אנחנו בקלות יכולים לרשום את המספר של טלפון של ה-SMS שאנחנו רוצים לשלוח, או אם זה מישהו שכבר קיבל מאיתנו SMS, להעביר מפה בקלות SMS, ולהעביר גם SMS לקבוצה של אנשים. מה שחשוב, שעלויות השיחה הן מאוד מאוד זולות, וגם עלות ה-SMS. והדבר האחרון, אולי האולטימטיבי, שאפשר דרך הממשק החדש שלנו, לבחור את ספק התקשורת, ואפילו לבחור את חבילת התקשורת המשתלמת לנו ביותר. בקרוב אנחנו נצא עם חבילה Unlimited, בעלות של 50 שקל, אנחנו נוכל מכל שלוחה לדבר Unlimited בארץ ולחוץ לארץ. וזאת בשורה שאנחנו מביאים לעולם. תודה רבה לכם. כמה מילים על הפונקציות המתקדמות של המרכזייה. הפעלת הפונקציות המתקדמות מתאפשרת באמצעות תשלום יחסית זול, ו100 שקלים לחודש, ללא הגבלת כמות השלוחות. כל אחד יכול בעצם להגדיר לעצמו כמה שלוחות שהוא רוצה. בפונקציות המתקדמות יש כמה דברים מאוד חשובים לעסקים. הדבר הראשון שעוזר מאוד במיתוג העסק זה הנתב שיחות. האפשרות להגיע לאיזשהו מענה קולי,
שהוא אינטראקטיבי, הוא מאפשר לאותו מתקשר לבחור לאיזה מחלקה הוא רוצה להגיע. הדבר השני שיש בו זה מוזיקה בהמתנה, בזמן המתנה אפשר גם להשמיע פרסומת. הדבר השלישי, מאוד חשוב, זה גם הפנטום, שאנחנו במקום לשמוע צלצול, אנחנו יכולים לשמוע מוזיקה או לשמוע פרסומת של העסק, ג'ינגל של העסק. למרכזייה יש ממשק שלכל משתמש מאפשר לו לטפל בקבצי האודיו, להכניס קבצי האודיו להשמעה, מוזיקה וכדומה. הדברים הם מוסברים בערוץ הסרטים של וויפלי, באתר של וויפלי. דבר נוסף זה קבוצות קבלת שיחות, מה שאנחנו קוראים לזה רינג גרופ או הנד גרופ. למה הנד גרופ? כי ברגע שמגיעה שיחה לקבוצה מסוימת, מכל אחד מהמקומות אפשר להרים את האפרכסת ולקבל את השיחה. זה מתאים למחלקה מסוימת שמקבלת שיחות, והמערכת יודעת בעצם לחלק את השיחות לפי מחלקות. תודה רבה לכם.